שלום לצופים שלנו בבית, אנחנו איתכם בתוכנית בוחרים 2019. אני רוצה להודות לערוץ וויאקט, ערוץ התקשורת החברתי הראשון בישראל, על מתן הבמה הזו לשידור. ואני עובר לאורח שלנו היום, גיא ג'אנה, ממקימי מפלגת כל העם, נכון? נכון. ערב טוב, גיא. ערב טוב. מה שלומך? בסדר. אתה יכול לספר לנו קצת על המפלגה הזו, כי אני מעריך שאף אחד עדיין לא שמע עליה. ולפי מה שהבנתי ממך בשיחה שלנו, שווה להכיר. טוב, המפלגה הוקמה בעצם בסוף הבחירות האחרונות. אחרי הבחירות האחרונות הבנו שבעצם אנחנו מצביעים כל ארבע שנים לאיזה כמה נציגים. מצביעים להם פעם בארבע שנים והם עושים מה שהם רוצים במשך ארבע השנים האלה. עכשיו, התהליכים של המפלגה זה תהליכים שהתחילו מתוך למידה, מתוך הבנה של מה הבעיות ברמה הפוליטית שלנו, ובניסיון לייצר תנועה שמנהלת מפלגה שעובדת אחרת, שהאינטרסים לא עובדים עליה. כלומר, מפלגה שבעצם, היום מה קורה בעצם? כל חבר כנסת חשוף לאיזוף אינטרסים שנופלים עליו. והמטרה היא לעצור את האינטרסים האלה. להעביר בעצם את ההחלטה ואת ההצבעה של מה שהמפלגה עושה, מה המצע שלה ומה היא מצביעה, לחברי המפלגה קודם כל. אז זה מפלגה בדמוקרטיה ישירה, שבעצם חברי המפלגה קובעים את המצע, את החזון, את הרעיונות העיקריים של המפלגה, והתפקיד של הפוליטיקאים, בעצם נבחרי הציבור, זה באמת ליישם את הרצון הציבורי, ולא מה שקורה להם תוך כדי ארבע שנים האלה, כמו שאמרתי, פעם בארבע שנים מצביעים להם, ואז הם עושים מה שהם רוצים. אז הרעיון הוא לייצר מפלגה שעובדת בצורה חדשה. ואנחנו מתמודדים פעם ראשונה לבחירות בתור כל העם. אנחנו נרוץ למפלגה הרשומה, כל החברים של המפלגה הם חברים שהתנדבו במשך שלוש, שלוש וחצי שנים. המפלגה כולה אקטיביסטים, הוקמה מתוך רצון, מתוך החבורה מדהימה של אנשים שעסקה בטכנולוגיה, בפיתוח, בתפיסות, במתודות, בבניית חוקה, בניית תהליכים מאוד מאוד עמוקים, ואפשר לעקוב אחרי הסרטונים שלנו, פשוט לראות שזו עבודת עומק מאוד רצינית שנעשתה בשנים האחרונות. אוקיי. אז איך זה יכול להיות שעד עכשיו לא שמענו? אתה אומר שלוש וחצי שנים, ארבע שנים אתם עובדים על המפלגה החדשה, וסביר להניח שרוב הציבור לא שמע עליה. למה הציבור לא שמע עליה? הרי בשביל להגיע לבחירות, בשביל להצליח בבחירות, צריך גם שהציבור ידע על זה. אנחנו חייבים שהציבור ידע, הזמן שלנו קצוב. מאוד מאוד קצוב. קודם כל המפלגה במשך שלוש וחצי שנים התחילה בתור תנועה. תנועה שהתפקיד שלה היה לעשות מחקר, התחלנו במחקר, בפיתוח, ממש פיתחנו טכנולוגיות, פיתחנו תהליכים. כי תחשוב מה קרה לדוגמה ב-2011, יצאנו, היינו מיליון איש ברחובות, אבל לא הצלחנו להיכנס את הדעה הציבורית להחליט מה אנחנו רוצים. ואז בא טרכטנברג, סידר לנו איזה כמה חוקים, ואף אחד לא יודע אם זה טוב או לא טוב. אז התפיסה הייתה בעצם שקודם כל בוא נפתח מתודה, בוא נפתח דרך שמאפשרת כינוס של דעה של המונים לכדי מה הרצון של הקולקטיב, של ציבור רחב. אז עסקנו בפיתוח בהתחלה. אנחנו יצאנו החוצה רק לפני שנה, בתור תקופה שבחרנו שם ביחד, כלומר השם נבחר ביחד. נקראנו תנועה ללא שם עדיין במשך שנתיים וחצי. קבוצה סודית שנקראה תנועה ללא שם עדיין. זאת אומרת, הקמתם רעיון, סביב הרעיון התחלתם לבנות את המודל, נכון. והיום אתם כבר סיימתם עם בנייה של המודל? המודל עצמו פיתחנו בארץ, יש לנו מערכת שפיתחנו בארץ, מתוך המפלגה יצאו גם כמה אפליקציות שיצאו, כמה מערכות שיצאו, אבל בסוף התחברנו למערכת הספרדית, במקביל אלינו מסתבר שצצו מפלגות שונות של דמוקרטיה ישירה בעולם, חלקם גם זכו בבחירות כמו באיטליה לא מזמן. אנחנו התחברנו למערכת הספרדית, בספרד פודמוס רץ על הבחירות, מפלגה מאוד דומה לנו, לקחה 21.5% מנקודות הבוחרים ברמה הארצית, בבחירות הקודמות, עוד מעט יש להם עוד פעם בחירות. הם לא נכנסו לממשלה, אבל והם באופוזיציה, אז אין להם כוח השפעה, אבל במדריד, בברצלונה, בעשרות ערים זכו מפלגות של דמוקרטיה ישירה. התחברנו למערכת שעובדת במדריד, ובעוד משהו כמו איזה 200 התקנות בעולם, בערים, ביישובים, במפלגות. ברשויות המקומיות. ברשויות מקומיות, וגם ברמה הארצית כבר יש מפלגות שזכו, לדוגמה באיטליה, פייב סטארס, אחת הבחירות עכשיו. הם הוציאו את ברלוסקוני. המודל של מי הוא? דמוקרטיה ישירה בכלל, תפיסה של דמוקרטיה חדשה, זה מודלים שכבר נחקרים הרבה מאוד זמן. 150 שנה זה קיים כבר בשוויץ. Okay. שוויץ מתנהלת בדמוקרטיה ישירה 150 שנה. עכשיו תגיד לי... בהצלחה? סך הכל, אני שואל שאלה אחת על שוויץ. מי ראש הממשלה, ב-150 שנה האחרונות, תן לי שם של ראש ממשלה אחד שוויצרי שאתה זוכר. אפילו לא אחד. אפילו לא אחד. הרי אני אגיד לך, ארצות הברית, אבל יש לי תחושה שאתה יודע שלא ידעתי. אף אחד לא יודע. כן, למה? כי מאז וילהלם טל, בעצם שווייץ עובדת בדמוקרטיה ישירה, יש קבוצה של שבעה אנשים בסופו של דבר שהיא המועצה שאחראית על הביטחון. מועצת העם.
מועצת העם, אבל עדיין ההחלטות העיקריות יכולות להיעצר על ידי הציבור או להיחתם על ידי הציבור. איך? ברמה המפלגתית, הסוד דמוקרטיה ישירה זה בעצם ההחלטות של המפלגה, החברים של המפלגה. לוקחים, בואו ניקח את זה לרמה הארצית. ברמה הארצית כתבנו במשך השנה, שנתיים האחרונות, הוביל את זה אחד מהחברים במפלגה, עמוס כהן, את חוק יסוד משאל עם. מה זה אומר חוק יסוד משאל עם? בואו נעשה דמוקרטיה ישירה ברמה הארצית. איך אתה עושה דמוקרטיה ישירה ברמה הארצית? דמוקרטיה שבעצם הציבור יכול להשפיע עליה. כל בעיה שהיא בטח מרכזית או חשובה, מביאים אותה לשאלת העם. זה לא כל בעיה מרכזית או חשובה. יש לזה מודל בארץ, דרך אגב. הרי תמיד ישאלו אותי, רגע, אז מה, תעלה את כל ההצעות למשאל? אז לא, זה לא ככה. בעצם בשביל להגיע למשאל... למה לא? כי זה המון עבודה שאתה תעביר לציבור בשביל להגיע למשאל. שנייה, סליחה שאני קוטע אותך, מקימים פעם אחת מערכת אינטרנטית, שכולם כולם מחוברים בארץ לאינטרנט. ומי שלא, שיועיל להגיע, אם באמת חשוב לו שיועיל להגיע, להגיע לקלפי. אפשר להקים מערכת ממוחשבת, שבה כל אזרח יכול להצביע. יש לו מערכת ממוחשבת. כמו שאתה פונה למס הכנסה דרך האינטרנט, ולמע"מ דרך האינטרנט, ולביטוח לאומי דרך האינטרנט, גם בשאלות כאלה, העם יבוא, כל אחד יכתוב את דעתו, ובסופו של דבר נחליט. אז ככה, ברמת הזה, ברמת המערכת אתה צודק, המערכת שאנחנו בעצם שמנו אותה, אצלנו באתר, במפלגה, אתה יכול לראות בוורד נקודה כל העם, אתה יכול לראות מערכת שמבצעת את זה. מאפשר את העלאת הצעות ציבוריות והצבעות, ומערך של דיון על מסמך, ממש ועדת כנסת אונליין. לדיין על מסמך שכל הציבור יכול להגיב על עוד, כל עוד, כל מילה, כל פסיק, ולהצביע גם על ה... על הדברים. אבל העניין הוא שיש מלא מלא דברים שנמצאים ברמת החלטה עכשיו. בשביל להחליט ברמה ציבורית יש תהליך מסודר. קודם כל אני אסביר מה זה משאל עם, מה זה הצעת חוק משאל עם, חוק יסוד משאל עם שכתבנו. אפשר גם לראות את הדיונים שעשינו, עשינו דיונים מאוד רציניים בנושא, כמה פרופסורים ישבו שם. אז זה ארבעה נושאים. אחד, זה לעצור חוק שעבר בכנסת. במידה ועבר חוק שהוא לא לדעת הציבור... לדוגמה, חוק המזומן שהציבור לא אוהב אותו, מה אפשר לעשות איתו? אז ככה, איך עובד תהליך כזה? מעלים עצומה. עצומה שמגיעה ל-100,000 בוחרים, ואומרת, בואו, תעלו את זה למשאל עם, אז זה עולה למשאל עם. אתה אומר, בוא נקל עליו. החסם הוא 100,000 חתימות על עצומה. היום עצומה אין לה ערך היום. אתה יודע, אנחנו מריצים המון עצומות במערכים. נכון, אין להם שום ערך. חוץ מאיתנו שאנחנו חושבים שמן הראוי להתייחס אליהם. אז לדוגמה בשוויץ, 100,000 חתימות על עצומה מחייבות את הממשלה לדון עם העם בנושא. לא, להעלות את זה למשל, עם בעד נגד. כל חוק שעובר בשוויץ, לדוגמה גם אצלנו לפי זה, חצי שנה לוקח עד שנכנס ליישום הממשלה. בינתיים יש אפשרות לעצור אותו. דבר שני במשל עם זה לאפשר לציבור לחוקק. תן הציבור, אני יכול להגיד לך שאחד הבעיות הכי מרגיזות שהכעיסו אותי, ב-2011 הקמנו את בהתעוררות, הקמנו איזה ממשלת צללים כזאת, קראו לנו, אנחנו קראנו לזה מועצת העם, קראו לנו ממשלת צללים. זה בשביל לגרום לכם להיות לא... לא, זה לגיטימי. זה מושג שבזמנו... ממשלת צללים זה נשמע דבר רע. זה נשמע דבר רע, אנחנו קראנו לעצמנו מועצת העם, אבל קראו... מה זה היה בעצם? משרד האנרגיה של העם, משרד החקלאות של העם. מי שרצה לשלול אתכם קרא לכם, ממשלת צללים. לא, זה מושג שקיים בעולם. אוקיי. אתה תראה למשל בבריטניה, כאילו אני מכיר את זה מהעולם. יש עולם שזה קיים, ממשלת צללים, שזה בעצם ממשלה שמבקרת, אנשים שמבקרים בעצם את הפעילות של הממשל. בצורה לגיטימית? בצורה לגיטימית לגמרי. אוקיי. עכשיו, מתוך הדבר הזה, מתוך הקבוצות של החשיבה האלה, משרד האנרגיה שלה, משרד החקלאות שלה, המשרד לדמוקרטיה חדשה, משרדים שעסקו, איזה 7-8 משרדים שעסקו בפתרונות פרקטיים, מצאנו שיש אינסוף פתרונות. ריכזנו פתרונות בתחומי האנרגיה, מים, החקלאות, הדיור, התחבורה, אתה יכול לייצר שפע מטורף פה. למה הוא לא קורה? למה זה לא מתבצע? יש בעלי אינטרסים שזה פוגע להם בכיס. בסופו של דבר, אם אתה רוצה להעביר דבר אתה כזה... אתה רוצה דוגמה? הגז? אז אני במאבק הגז, כמו שאתה יודע... פרעתי צריכה לדל פתוחה, כן, אני יודע. אני... היום האבסורד הכי גדול, שאנרגיה סולארית אפילו, אנרגיה סולארית, אולי פחות מהגז, אנחנו משלמים 19 אגורות על המכרזים במדינה של אנרגיה סולארית. אתה יודע כמה מאמץ צריך לעשות בשביל להגיע ולקבל אנרגיה סולארית? אין אינטרס לקדם. אין אינטרס, אני גר... הפתרונות, והפתרונות הבאים, רגע. בנגב... יש לנו ים של שדות שיהיה לנו הרבה יותר כלכלי לגדל חוות סולריות, אבל המדינה לא מעוניינת בזה, בגלל שיש את חברת חשמל, ואז אנחנו נמצא שעובדי מדינה, או בעצם עובדי חברת חשמל, יישארו ללא משרה. אז עדיף שקומץ ירוויח הון מאשר ש... חברת חשמל, אתה יודע מה, כולם מדברים על המשכורות... ואז לא היינו צריכים את הגז. כולם מדברים על המשכורות של חברת החשמל. התקציב של חברת החשמל זה 26-27 מיליארד שקל בשנה. מתוכם כמה הולך לעובדים עצמם? מיליארד שתיים. והשאר הולך לגז. בואו נשים את הפרופורציות על השולחן. המשכורות שלנו?
2 מיליארד מתוך 27 מיליארד הולך למשכורות של חברת החשמל, 25 הולך על הגז, על המשאב עצמו. אפשר היה להוריד את זה בצורה דרסטית. אפשר היה לפרק. יש לנו גז בחינם. אפשר להפריט את האנרגיה שהציבור יהיה בעצם היצרן אנרגיה. עכשיו, מה אני אומר על חברת החשמל? תמיד מדברים על 2,000-3,000 מובטלים שם. יש 2,000-3,000 מובטלים, ואוי ואבוי, אי אפשר לפגוע בה. יש להם חוב מטורף. 70 מיליארד. אי אפשר לפגוע במונופול הזה של חברת החשמל. עכשיו, אם הציבור היה קם, אתה יודע מה היה מביא פתרון? 3,000 איש בחברת החשמל, להעביר אותם שיחברו את כל הסולארי בארץ. שעכשיו ירוצו אצלך. תמיד יהיה להם תעסוקה, שאלה איך. אז אני אומר, בעצם החשיבה בעצם של הפתרונות, שאני אמרתי, אין פתרונות בחוק יסוד משאל עם, זה אפשרות להציע לציבור מה כן לעשות. אז אני רוצה להגיד לך משהו, אני רוצה להפתיע אותך. רגע, אתה יודע מה הדבר האחרון? כן. שהציבור יוכל לפטר משרה בחירה. או, מעולה. אבל אני רוצה להגיד לך שלדבר ראשון שאמרת, שלשאול את העם, יש שיטה כזאת שנמצאת בארץ, היא מוכרת לקומץ, כל מי שגר במושבים או בקיבוצים, כן. מכיר את הנושא של האגודות השיתופיות. כן. נכון, הנושא מנוהל בצורה רעה על ידי רשם האגודות והעובדים של רשם האגודות, אבל בואו נתרכז בשיטה. השיטה קיימת, יש אספה, מכריזים על אספה כללית, כל מי שרוצה וחשוב לו מגיע ומצביע לגבי נושא, כן או לא. יש טענות גם על איך זה מתנהל, אבל בעיקרון המודל קיים. האימות של המודל הזה, האמת היא קוסם גם לי. זאת אומרת, אם היית צריך לבוא ולשכנע, אותי שכנעת שיש לך רעיון מצוין, ואולי באמת שווה שאת הקול שלי אני אתן למפלגת קולם. אני רק רוצה שנתמקד ברעיון, כי אני יודע שזה מלכה קצר. אני רוצה להתעסק איתך בכל מה שקשור לחוקי יסוד. טענת שהבסיס בעצם למפלגה הוא בצורך לקבוע גבולות בעזרת חוקי יסוד. מה יש בחוקי יסוד הקיימים שהם לא טובים, ומה השיטה שלכם בשביל להפוך את חוקי יסוד להיות חוקי יסוד טובים ומטיבים עם העם? קודם כל אני אעשה תיקון קטן. המפלגה עצמה העבירה חזון. עבר חזון שרוגזו מהחברים מהמפלגה במקום מסוים, העלו רעיונות למערכת, הרעיונות שהם עלו עברו הצבעה, ואז בעצם תוך כדי זה התחלק לחמישה נושאים עיקריים שאנחנו מטפלים בהם. אחד זה דמוקרטיה. דמוקרטיה חדשה, שאנחנו מדברים כרגע על דמוקרטיה ישירה וחוקה, ואז זה כלכלת שפע, סביבה, מה שקורה מבחינת המדיניות שלנו כלפי חוץ, שאנחנו בעד שיח, אנחנו לא מפלגה לא ימנית, לא שמאלנית, לא מרכזית, אלא עניינית. אין מקום לימין ושמאל. זה לא שאין מקום לימין ושמאל, אני מסתכל על זה אחרת לגמרי, יש 8 פתרונות על השולחן. 8 פתרונות, בואו נדבר על הפתרונות ולא נדבר על המחלוקות. נכון, בואו נדבר על שמאל ימין, בואו נדבר על הפתרונות. עכשיו, זה מצוין, זה מצוין, אבל אני אומר, כשאין מקום לימין ושמאל, אני אומר, מאז קום המדינה מתעסקים בימין ושמאל, קום מתעסק בבעיות האמיתיות. בואו נעשה שני הפסקה, נעשה פעם אחת קדנציה, בלי ימין ושמאל, רק נושאים כלכליים חברתיים. בואו נתמקד פעם אחת בעם ולא בדברים אחרים. אז בשביל זה נראה לי שזה מה שאתה רוצה להגיד. אחד מהדברים שאתה מדבר עליו, על הכלכלה, הכלכלה שלנו בעצם מושפעת מהמערכת הפוליטית שמנהלת הכלכלה. עכשיו, יש בעצם איזה פירמידה מסוימת שבה מתנהלת מדינה. שהיא מנהלת סביב המערכת הפוליטית שלה, שהיא מנהלת את הכלכלה. אבל איפשהו אצלנו הכלכלה התחברה ותופסת ומנהלת את המערכת הפוליטית. בעצם יש איזה, הרשויות שלנו התחברו, הרשות השופטת, הרשות המבצעת, הרשות המחוקקת, ואת יודע מה, גם הרשות המבקרת, איפשהו הפרדת רשויות שם נעלמה. כולם זה איזה מין גילין אחד גדול, משהו לא מסודר, ואז בא גם הפרויקט של החוקה. הנושא הדמוקרטי שאמרנו שהצבענו על דברים דמוקרטיים, אז אמרנו אחד מהדברים שאנחנו צריכים לעשות זה גם חוקה. למה חוקה? כי זה התחיל דווקא מתוך הפגנות השחיתות שהיו, מני נפתלי, רפי רותם חברים, ואז באתי ואמרתי, אוקיי, אתם צועקים על היועץ המשפטי, או אתם צועקים על נושא של חשפי שחיתויות, אבל יש פתרון, בואו נראה, כאילו יש חוק שמטפל בנושא הזה. ואז אתה רואה שהיועץ המשפטי, התפקיד שלו מראש, יש לו בעיות בהם. חוק חושפי שחיתויות, יש בעיות בהם. עכשיו, כל אחד מנושא השחיתות בעצם, יש לו פתרון שהוא ברמה החוקתית. ואז אמרנו, בואו נחפש את הפתרונות, וכתבנו פתרונות. 10 הדיברות למיגור השחיתות, 2 קדנציות, חוק הקלון, סדרה של דברים שמדברים על מינויים, איך ממנים שופטים, שומרי סף, איך מבקרים שומרים שומרי סף. ועכשיו אני מראש אציין, כאילו, אני מדבר עכשיו חוקה, אני זורק חוקה לפני שנה, לא ידעתי מה זה, כל כך חוקה לעומק. אבל פתאום מסתבר שכל מה שאנחנו מדברים עליו ברמת השחיתות מדבר בדיוק על 4 חוקי יסוד שיש לנו. מה הם?
חוק יסוד השפיטה שיש בו בעיות, חוק יסוד מבקר המדינה שיש בו בעיות, חוק יסוד הממשלה שיש בו בעיות, חוק יסוד הכנסת שיש בו בעיות. יש הרבה מאוד בעיות ברמת החוקי יסוד שהם גורמים להרבה מאוד מהשחיתות, אבל אנחנו מסתכלים וצועקים על המושחתים. אנחנו צריכים לשנות בסך הכל משפטים בחוק, שורות בחוק, ואז לדאוג לאכיפה. מי דאג לאכיפה? אני אגיד לך כזה דבר. אני בדיוק גומר 30, כמו שאתה יודע, גמרתי את הערב, ואני בבית כנסת, ואני אחד מהדברים הבעייתיים ביותר שלנו בתור ציבור אזרחי. אתה יודע, אני אמרתי שמה שכתוב בסידור שלך כל יום, ושיננתם יומם בלילה לבניך ולבנותיך, ביום, בדרך, בלילה, הם משננים את החוקה שלהם. משה זה המחוקק הכי גדול שלנו בכל הזמנים, בכל העולם. עכשיו, כולם יושבים ומשננים את החוק שהוא נתן לנו, מבחינת הדת. אצלנו, אתה תשאל, אזרחים, הם לא יודעים. הם לא יודעים אפילו מה זה חוק יסוד. נכון. עכשיו, יש אינטרס שהם לא ידעו. נכון. יש אינטרס שלא ידעו מה זה חוק יסוד, ויש אינטרס שלא ידעו מה זה חוקה, כי בזמן שאנחנו מתעסקים בשטויות של שמאל ימין, דתיים חילוניים, מריבות שאין בהם שום נשים, דבר, גברים, נשים, יהודים, ערבים, יהודים, אשכנזים, מזרחים, אז בעצם יש חבורה מאוד מצומצמת של אנשים ששוטה וצוחקת עלינו ושוטים בעצם את הכלכלה, את הכלכלה שאתה מדבר, מה עם הכלכלה? אני אומר, אם תסדר את החוקה, את חוקי היסוד שלנו, וחסרים חוקי יסוד, כתבנו חוקי יסוד נוספים, יש לנו ממש עשרות שידורים שעשינו בפרויקט שנקרא אזרחים כותבים חוקי, יש שידורים ישירים, ואנחנו מעלים את זה למשאל ציבורי, ואתה רואה שחסר חוק יסוד התקשורת, אתה בדוגמה ערוץ תקשורת אזרחי. כן. מי הבעלים של ערוץ התקשורת המרכזיים? אני משדר פה ואני לא יודע ואין לי מושג, וזה לא מעניין אותי, ואף אחד פה לא אמר לי מה מותר לי לשדר ומה אסור, אמרו לי אתה רוצה לשדר, תשדר, מה שאתה רוצה. לא פה, אבל מה עם ערוץ התקשורת המרכזיים? בערוץ 2, ערוץ 13, ערוץ 12, שערוץ 2, הילדים שלהם, הילדים של נבחרי הציבור שלנו עובדים אצל ערוץ התקשורת, עובדים אצל טייקוני הגז, עובדים אצל טייקוני המלח. מי הבעלים של הערוץ? למה עובדים? מי הבעלים של הערוץ? זה לא משנה, הבעלים בקשרים עם כל מיני שועי עולם, ולכן הוא עושה את מה שהם אומרים לו, הם שומרים האחד על השני. המטרה שלהם לשמר את מה שטוב להם. טוב להם שאנחנו עם של כבשים. וזה חוקי, והם עושים את זה. ואתה רוצה לפגוע בשיטה הזאת. אני לא אומר שזה לא בסדר, זה מצוין. אתה רוצה לפגוע בשיטה הזאת. אני לא פוגע. ציינת את רפי רותם? רפי רותם חבר, כן. יפה, אז רפי רותם נפגע, כי הוא רוצה להיות צדיק, הוא חשף שחיתויות, והוא רצה לשנות את השיטה, והוא חטף. הוא חטף, הוא ישב במעצרים, רטפו אחריו, לקחו לו את המשכורת, לקחו לו את המשפחה, הוא הפסיד למעשה את כל עולמו. אתה לא חושש? ככה, קודם כל משלמים מחיר. ברור. אבל אתה לא חושש? יש לך מה לאבד? אני הולך עם זה כבר 8 שנים, ואתה יודע שכבר שמו עליי שתולים ושמו עליי דברים שעקפו אחריי, וגם המשטרה, ואני באתי בסוף, הזמנתי את השוטר שהכניסו אותו לעקוב אחריי, כי הוא פשוט סיפר לי, זה היה בערוץ 10, אני לא יודע, חשפו את השוטר הזה, ואז הוא הגיע להפגנות והוא אמר ש... ואני אמרתי לו, תשמע, אתם מוזמנים. אין לנו שום דבר רע שאנחנו עושים. אנחנו עושים דברים טובים. יש לנו חבורה מדהימה של אנשים שחושבת על הטוב של המדינה. אני כאילו מסתכל ואני אומר, אני גם נמאסתי לדבר על ביבי לדוגמה. אני לא אומר דברים רעים על ביבי. לא מעניין אותי ביבי. אוקיי, אני רוצה לדבר על הכלכלה. ביבי, צריך להמשיך להיות בכנסת. לדעתי? לדעתי, אף אחד מ-120 חברי הכנסת בצורתם הנוכחית לא צריכים להיות שם. למה? כי הדרך שמתנהלים לא משנה כמה תהיה בן אדם טוב. אם אתה נכנס לשם לאורך זמן, תמיד דעתך נתונה... אני רוצה להציע לך משהו תמיד אחר. תמיד דעתך נתונה ללוביזם ושינוי. אני יודע, אני רוצה להציע משהו אחר. כן. אני לא ישבתי מעולם בחקירות של ביבי, אין לי מושג במה הוא מואשם ובמה הוא באמת ביצע. אבל אני יודע דבר אחד, שמי שנמצא במקום אחד יותר מדי זמן, הוא פשוט מרכיב בתפקידו. אחד מהדברים... לכן, ההצעה שלך, שתי קדנציות וללכת הביתה, לדעתי צריכה לתפוס לגבי כלל המערכת הציבורית. כי כל מי שנמצא בתפקיד שלו יותר מדי זמן, מתחיל תפועל להשתקים. ולכן, על מנת להגן עליהם ולהגן עלינו, שווה שכל עובדי המדינה, בעיקר הבכירים שבהם, כמובן שופטים, ללכת הביתה. שתי קדנציות, והביתה. ההצעה שלנו ברמת הזה שעלתה ועברה מדברת על ראשי עיריות, תפקידים בכירים, כל הדרג הבכיר, ולא רק ראש ממשלה, כי ראש ממשלה זה רק חלק מהבעיה. נכון.
הוא לא המושחת היחיד בליכוד. זה לא עניין של מושחת, אתה יודע מה? עזוב, לא מושחת, אני לא מכיר אותו. אני אגיד לך מה, זה לא מושחת. אומרים שהפושע הגדול, אתה יודע מה הוא עושה? יש את הפושע הקטן, כותב את החוק. עכשיו מי שכותב את החוק יודע איך לסחק. אבל אתה לא צריך לספר לי, הממשלה החליטה, הממשלה שלנו החליטה לקרוא לכולנו גנבים. הם עשו חוק, חוק הגנבים. על מה, איזה חוק? חוק המזומן. המדינה החליטה שכל אזרחי מדינת ישראל מעלימים מיסים, ולכן כולם ללא יצא מן הכלל יוכלו לשלם לבעל עסק עד 11,000 שקלים. המדינה טוענת שכולנו גנבים וכולנו יושבים בשקט ומקבלים עלינו את הדין. כולנו גנבים. אתה גנב. תשאל אותי מה דעתי על זה. מה דעתך על זה? אם הייתי עכשיו חבר כנסת בליכוד, אז הייתי אומר לך ככה או ככה. אם אני אהיה חבר כנסת בכל העם, אני אלך לחברי כל העם ואני אשאל אתכם מה דעתכם, ככה או ככה. ההחלטה היא החלטה של הרוב עכשיו. גם הרוב... אבל הממשלה לא רוצה שהרוב יחליט. אנחנו, העם, רוצים להחליט. אני מסכים איתך בלב שלם. אנחנו, העם, צריכים לקבוע את גורלנו ולא נבחרי הציבור שלנו, כי מסתבר שיש לנו קשר בשיטת המשטר. אתה מציע דרך אחרת. אני שמח שאתה נמצא פה באולפן ואתה מציג אותה לציבור. אהבתי את הרעיון. איך אנחנו מבטיחים שהשיטה שלנו תצליח? קרי הבחירות זה מכשול אחד קטן. נניח שתיכנסו לכנסת, 5 מנדטים, נהדר, תודה רבה, אתם בפנים. אבל באותו רגע דמכם יותר. המשטרה תחקור אתכם, הפרקליטות תתפור לכם תיקים, ובתי המשפט, זה לא משנה אם ימצאו, הם תמיד מוצאים משהו, הם, או ממציאים משהו, זה בכלל לא משנה. כי עובדתית אי אפשר לסמוך על בתי משפט. מי כמונו יודע אם שופטת כמו פוזנסקי יושבת בבית המשפט גם ממשיכה לכהן כשופטת אחרי שהיא זעיפה הליך משפטי. היא עשתה עבירה לדעתי אחת החמורות, היא זעיפה הליך משפטי. היא עשתה הצגה שקוראים לה הליך משפטי. מה אתה חושב, שיש לה בעיה לפוזנסקי לבוא ולהרוס לך את החיים? אין לה שום בעיה, היא רמאית עם תעודות. היא שקרנית, היא יושבת בבית המשפט. בגץ, כאילו הדרגה הכי גבוהה במדינת ישראל, של הדרגה השיפוטית הכי גבוהה, החליטה לתת לרמאית הזאת להמשיך לשבת בתפקידי שביטה. זה רק מעיד על מערכת השביטה עד כמה היא רקובה. זאת אומרת, בשביל לעשות את זה אנחנו חייבים לפרק ולבנות מחדש. אני לא מוצא דרך אחרת. אני אענה לך את זה ככה, על זה גם ככה. כן. כלומר, השחיתות של פוזנסקי כן הייתה, לא הייתה, או שחיתות של כל שופט, זה עדיין סימפטום. עכשיו סימפטומים צריך לעצור, ואני אחזיר אותך עוד פעם לחוקה. כשאנחנו מדברים על חוקה, אז אחד מהחוקים, 11 החוקי יסוד שקיימים כרגע, זה חוק יסוד השפיטה. ואם אתה נכנס לחוק יסוד השפיטה, אתה מגלה שכולו לא מלא בתקלות. כלומר, גם שיטת הסיניוריטי, כמו שאתה מכיר. מי אמר שבימינו אנחנו צריכים לעבוד לפי שיטת הסיניוריטי? לא הגיע הזמן שתהיה איזה ועדה שתקבע אותם בצורה מקצועית, תסנן. את יודע מה? אנחנו נכנסנו לעומק של איך בוחרים, איך בוחרים את התפקידים האלה. מה ההבדל בין שופט לבין נבחר ציבור, אם שניהם יושבים ומרכיבים בתפקידם? מה ההבדל? גם פה יש הבנות. אם חבר כנסת נבחר שהציבור בחר בו, לא שני אנשים, כמות אדירות של אנשים מצביעים פה בשביל לקבוע מי ישלוט פה במדינה. אם אלו נבחרו על ידי הציבור, על ידי משפט הציבור, ולא משנה אם הציבור יצא טיפש או חכם, מי מבקר את המערכת המשפטית? כמה יבקרו אותה? 10? מי מבטיח לנו שהעשרה האלה באמת ראויים להיות מבקרים? ומי יבקר את המבקרים? זאת אומרת, יש לנו פה כשל שיטתי לחלוטין. אם שופט נמצא בתפקידו מעבר ל8 שנים, שגם זה המון, לדעתי, הציבור צריך לפחד. עובדתית, יש לנו מערכת משפט מהרקובות שיש בעולם. אז אני... אין מערכת משפטית, אני לא מכיר, אולי חוץ ממדינות עולם שלישי. אתה טועה. קודם כל יש כבוד למערכת המשפטית שלנו. אתה לא יכול להגיד שכל המערכת המשפטית שלנו לקויה... נהדר, זורם איתך. מי טוב המערכת המשפטית? אני אגיד לך כזה דבר, אתה לא יכול להגיד שכל מי שנמצא במערכת הפוליטית רקוב, ואתה לא יכול להגיד שכל מי שנמצא במערכת המשפטית רקוב. יש רקובים גם פה וגם פה. אתה בדקת פעם איפה הילדים שלנו עובדים? רגע. אתה בדקת פעם איפה הילדים שלנו עובדים? כולם יושבים שם, כולם שותקים, כולם שומרים על הסוד הנוראי. ראינו את גלגל המזלות לא מזמן, שבו יש... אני מנסה לנות... כל השופטים עם הילדים שלהם, והנכדים שלהם, והקלות שלהם, וזה עובד אצל ההוא, וזה עובד אצל ההוא, וזה רק בתוך בית המשפט. אתה אפילו לא יודע מה קורה אצל טייקונים. מי עובד אצל מי? אתה יודע שלדוגמה, הנציג, המפקח על הבנקים, מי זה? אני אענה לך, אני מנסה לנות לך על השאלה. כן, תענה לי. אני אומר לך שאחד מהדברים שצריך לסדר זה חוק יסוד השפיטה, כמו שיש לסדר את חוק יסוד הממשלה. חוק יסוד השפיטה לא ישנה את האנשים. אני אגמור רגע. חוק יסוד השפיטה יגדיר מערכת בקרה חיצונית למערכת השפיטה שכיום מתנהלת באופן פנימי. אם אתה מדבר על מי שומר על השופטים, מי מבקר את היום מערכת בקרה היא פנימית, התלונות שאתה מגיש
הן נכנסו לתוך המערכת, אז זה כאילו למשל בג קטן אחד בחוק יסוד השפיטה. אבל תוסיף את המינויים, את הבקרה, תוסיף את הנושא של... אז אנחנו נשמח, אתה צריך להראות לנו לציבור, להראות לנו רגע, מה אתה מתכוון לעשות. החוקה עצמה, החוקה עצמה, כמו שאנחנו מעלים, אנחנו כותבים את ההצעה אחרי הצעה אחרי הצעה, כן. והן עולות גם בפומבי לתגובות של הציבור. אנחנו התחלנו, אנחנו התחלנו, קודם כל אנחנו התפסנו עם המכנסיים למטה, אני מודה. אני גם חודש... את כולם, את כולם, כולם עשו כי הבחירות לא היו אמורות להיות עכשיו. אבל זה לא משנה, כי אחד מהדברים שאני רואה שהחבר'ה שלנו אמרו, אוקיי, יש בחירות, איזה יופי. בואו נרוץ, למה? כי אנחנו גדלים, אנחנו קהילה, קהילה שלומדת, קהילה שגדלה והיא יושבת והיא נפגשת, ויש לנו כל יום, כאילו במשך 3.5 שנים כל שבוע, יש לך מפגשים כל הזמן קבועים, ולמדנו להיפגש אונליין, כלומר אנחנו נפגשים אונליין פגישות במשך שבוע, יש לנו כל שבוע 5 פגישות של צוותים שונים, אז במשך 3 שנים זה יימשך גם אחרי זה, יש כבר קהילה שנבנית ואנחנו רוצים להגדיל את הקהילה והקהילה הולכת וגודלת, אתה יודע מה יקרה? אני לא יודע, אני כאילו אחרי חודש שאני לא הייתי מחובר עכשיו לתקשורת, אבל בחודש הזה, אני, אתה יודע, פרשת יתרו, לפני זה יציאת מצרים, לפני זה כל המכות, העם שלנו יודע הרבה מאוד ניסים. אתה יודע, אתה בחודשיים וחצי, חודשיים וחמש שיש לך עכשיו, יכול להיות שגם נעשה נס, ואם לא נעשה, אנחנו נמשיך אחרי זה יותר חזקים, עם יותר אנשים, עם יותר מוסדות, כי פשוט כרגע זה מדהים לראות החבר'ה שלנו עושים עבודה מדהימה. יפה מאוד. אני, בשיחה שלנו, אתה ציינת שיש לכם 11 חוקי יסוד. אני רוצה לדעת איזה מחוקי היסוד הקיימים. 11 קיימים היום. כן. אבל אמרת שיש 11 חוקי יסוד שצריכים, כן, שצריכים להיות, אבל צריכים להיות מתוקנים. מתוכם דיברנו על 4-5. אני רוצה לדעת מהו חוק היסוד שלדעתך הוא הכי חשוב, ואם אתה יכול טיפה להרחיב עליו את התשובה. אני ככה, ולמה אתה חושב שהוא הכי חשוב? בנוסף ל-11 שבהם אמרתי צריך לעשות תיקונים לחוק יסוד השפיטה, חוק יסוד מבקר המדינה, חוק יסוד הכנסת והממשלה, שאלה בעצם השרשרת שעוצרת השחיתות. אני אוסיף על כמה חוקי יסוד נוספים שדיברנו עליהם שכרגע יש את החיסרון בהם. חוק יסוד התקשורת, לדוגמה. שמגדיר איך תקשורת אמורה לעבוד, איך תקשורת פרטית אמורה לעבוד. תקשורת פרטית היא לא פרטית באמת, כי זה התדרים שלנו, והיא מוכרת לנו סיפור. אז איך היא אמורה לעבוד ומי יכול לנהל אותה? אז הגדרנו בעצם את חוק יסוד התקשורת, הוספנו את חוק יסוד משאבי הטבע. משאבי הטבע, אנחנו מדברים על הגז, אבל מה עם מפעלי ים המלח, הפוספטים, כל ה... הרי שואבים פה את... כבר לא נשאר ים המלח, אני יכול להרגיע אותך, כבר אין מה לטפה. כן, הרגו אותו לגמרי. עדיין יש הרבה מאוד משאבים שימצאו בארץ הזאת, ואנחנו צריכים לדעת לעשות להם סדר. את כל המשאבים כבר חילקו, נשאר עכשיו רק את האוויר לטפה. אתה לא יודע מה לא גילו עוד. אתה לא יודע גם במה השתמשו בעוד מהשנה. אני מסכים איתך, אני אומר את זה על דרך ההלצה. אני בשביל זה אתם מוצאים להיכנס לכנסת כדי שתוכלו לעזור לנו. לעזור בעצם העם, לעזור לעם, ולא שהעם לעזור לממשלה. כי אני חושב שהגענו למצב שכבר עזרנו להם מעל ומעבר. עכשיו הגיע הזמן גם לעשות בשבילנו. אני חושב שככל שהציבור יהיה מעורב במה שקורה איתו, ולא רק ברמת הבימה מול הטלוויזיה. כלומר, אני מסתכל, אתה יודע איך זה יכול לקרות? אם יבוא ערוץ שידור עכשיו, ערוץ 2 או כאן, במקום התוכניות, תסתכל על החדשות שיש. החדשות שיש, אני מסתכל עליהן, זה צהוב. הכל צהוב. זה אמר לזה, זה תקף את זה, זה תקף את זה. עכשיו, האנרגיה שמשדרים לנו בחדשות של המתקפות האלה, שמשדרים לנו את הצהוב, מרחיקות הציבור בכלל להתעסק. זה בשביל לצאת אותנו מהשיח, אמיתי. עכשיו, אם במקום הדבר הזה היו שמים לי את האח הגדול על הכנסת, שמדברים מה החוק הגדול הבא, בוא נחוקק את החוק הגדול הבא. בוא נחוקק את החוק הקיים. בואו נחוקק את החוק בצורה מסודרת. נתקן את החוק הקיים, מה שלא בסדר. אני מדבר על החוק הגדול הבא בתור דוגמה, בואו נראה עכשיו מחוקקים, בואו נצביע. אתם בעד נגד. עכשיו זה מה שאנחנו עושים במסלול הדמוקרטיה הישירה או הערוץ הדמוקרטיה הישיר. שאנחנו מנסים להגיד לציבור, בואו, גם בחוקה, בואו תצטרפו ותצביעו, תצביעו, תוסיפו, תעירו, תגיבו. עכשיו, אם הציבור לא יבין איך זה עובד, זה ימשיך לעבוד כמו שזה עובד היום. אם רוצים לשנות, צריך להבין איך זה יכול לעבוד גם. אנחנו מספרים על זה גם במפגשים, בשידורים הישירים מהאוניברסיטה. רעיון נפלא, רעיון נפלא. הציבור, מי שרוצה להגיע ולשמוע על ההרצאות האלה, מה הוא צריך לעשות? אז ככה, יש לנו מפלגת כל העם.
בפייסבוק, מפלגת כל העם, ביוטיוב, מפלגת כל העם, ברשת, יש לנו אתר אינטרנט, אפשר להתפקד מהאתר, יש לנו פריימריז עכשיו שנערכים דרך יש אגב. יש מצע כתוב שכבר אפשר... יש לנו חזון מייסדים שנכתב על ידי והוצפה על ידי כלל חברי המפלגה, חזון מייסדים שהוא די מקיף ברמת החזון שלו, אבל עכשיו אנחנו רוצים לכתוב מצע. מצע מסודר, כאילו, ביקשנו לפרוטרוט, כל הדברים שאנחנו עובדים עליהם ברמת חוקי יסוד, אנחנו נתחיל לעוד אותם למשאלים בתוך המפלגה, לחברי המפלגה, ולראות בעצם מה הדברים הראשונים שנריץ. כן הוחלט שהדבר הראשון שנריץ זה חוק יסוד משאל עם. חוק יסוד משאל עם ברמה זה של... זה עלה הרבה פעמים בעבר, הרעיון הזה, לעשות חוק משאל עם. יש חוק משאל עם, אבל הוא לא חוק יסוד. הבנתי. יש חוק יסוד משאל על מרמת הגולן, עם ירידה מרמת הגולן, כן או לא. אבל תחשוב שאתה מעביר את הכוח בחזרה לציבור, אז הדבר שנדרוש זה חוק יסוד משאל על. אני אשמח מאוד, מי כמוני אשמח, זאת אומרת, אני כאזרח יודע שמקובלת עליי דעת הרוב, אבל גיליתי, ואני בכוונה מחזיר אותך חזרה, כי אני חושב שאנחנו כל הזמן חוזרים לאותה בעיה, שבית המשפט בסופו של דבר מחליט על סמך דעתו ועל סמך אמונותיו. זאת אומרת, אם כילד למדנו כולנו שהרוב קובע, נכון? אז בא בית המשפט ואומר, לא, הרוב, למה קובע? הרוב יכול לפגוע במיעוט. קודם כל יש בכל... מה עם זכויות המיעוט? ואני אומר, רק רגע, מרוב זכויות המיעוט, פגענו בזכויות הרוב. הרוב רוצה להחליט, אנחנו הרוב, למה שהם ייתנו לנו? להחליט. ככה. אולי החליטו שהמפלגה שלך לא חוקית, והם מוציאים אותה בכלל מהכנסת, כי אתם מפלגה מסוכנת. ככה, יש לנו חוקי יסוד, על בסיסם שופט בית המשפט העליון. חוקי היסוד הקיימים על בסיסם של שופט בית המשפט. אבל זה לא משנה. רגע, אני אגמור, אבל אני עונה לך. בכל מערכת, אתה צריך מערכת של איזונים ובלמים. אתה יכול לתת כאילו אור ירוק לפוליטיקאים לעשות, אז יכול להיות שגם מחר יגידו לך, כולם יעמדו על הראש. זה מה שהם יעשו. הפוליטיקאים, כי יש להם את האפשרות. כי הם לא יצטרכו לעמוד על הראש. אז אני אומר, מערכת החוקה, או חוקי היסוד, התפיסה שחוקי היסוד מנהלים אותנו, ומערכת המשפט שופטת על פיהם, זה נכון, זה טוב, אבל אנחנו צריכים לסדר את החוקי היסוד האלה, אנחנו צריכים לתקן אותם, ועל זה אנחנו עובדים בעצם, אנחנו עובדים, בואו נסדר את החוקים האלה, ובואו נביא אותם להבנה של העם שזה קיים. אני רוצה לתת לך הצעה, אני אשמח אם תקבל אותה, אבל גם אם לא זה בסדר. אני חושב מהניסיון שלי שאם אתם רוצים להצליח, אז אני אתן לכם טיפ. אני מרשה לעצמי לתת לכם טיפ. עם כל הכבוד לכל החוקים והרצון הטוב, ובאמת בעיקר שיש רצון טוב, ויש אמונה שדרכנו תצלח, אבל בשביל לוודא שזה יצלח, חייבים לחשוב איך אנחנו גורמים למערכת האכיפה, למי שאמון על האכיפה במדינת ישראל, לאכוף את החוק, ולאכוף את שמירת החוק ואת קיום החוק, כי החוק הוא טוב ומיטיב, אני חושב שלשנות את התפיסה הזאת, זה המשימה הלאומית, כי ככל שהרצון שלכם טוב, ואני אומר את זה עוד פעם, הרצון שלכם טוב, מצוין, הרעיון נהדר. אני אישית השתכנעתי, באמת השתכנעתי. אבל צריך לוודא שזה גם יקרה, על מנת שזה יקרה של החוק, לרצון שלנו, זה לא יכול לקרות גם אחרי היום. אני אגיד לך למה זה לא יכול לקרות היום. כי המשטרה תשתף פעולה עם החברים הרגילים של הפרקליטות ובית משפט. הרי מי ששולט פה, דיברנו על זה לפני השידור, מי שולט פה בעם? הכנסת שולטת. 10 אנשים שלא מהארץ. כן, אבל הכנסת לא שולטת. ומי שבעצם שולט פה זה בית משפט, פרקליטות ומשטרה, והם עשו יד אחת נגד המשטר פה בעצם, נגד הנבחרי ציבור שאנחנו בחרנו בהם, והם מנהלים לנו את החיים. עכשיו, הממשלה מפחדת להגיד את זה בכל, כי יקרה פה אולי כאוס. אנחנו אומרים את זה, אבל לא הרבה שומעים ולא מוכנים להבין את זה. אתה אומר את זה בדרך עקיפה, אתה אומר משהו פה דפוק, בוא נשנה, ואני אומר לך בוודאות, אתם רוצים לשנות. הרעיון שלכם נפלא ונהדר, אבל צריך לחשוב על השיטה איך אנחנו דואגים שבאמת ההצלחה שלנו תהיה במעשה. כי אני לא רוצה לשמוע שמחר אתה נעצרת בגלל איזה סיפור מפוברק שיפבריקו עליך. כי זה יכול לקרות, אנחנו חיים באותה מדינה. שנינו מכירים מה עשו לרפי רותם, שנינו מכירים את לורי שם טוב, ועוד הרבה סיפורים של אנשים טובים שחשפו שחיתויות, חשפו פשעים, והמדינה לא מתמודדת עם הפשעים, אלא היא מעמידה אותם לדין, מבלי לאפשר לחשודים האלה לכאורה, שאנחנו יודעים שהם לא חשודים, אנשים צדיקים שעשו מעשים טובים בשבילנו, הקריבו את עצמם, והם לא זוכים למשפט. לורי שם טוב נמצאת בכלא שנתיים, מבלי שבכלל קרא את כתב האישום נגדה אפילו, והיא סתם במעצר. היא מסוכנת כי יש לה דף ועט והיא יודעת לכתוב. היא מסוכנת כי חשפה שחיתויות של פה שופטים,
של שוטרים, של חברי כנסת, נבחרי ציבור. אתה מדבר על אותו דבר בעצם. אני מדבר על אותו דבר, אני רק אומר, בוא, אני מציע לך, אני לא רוצה לשמוע שקרה לך משהו. בוא, תגיד לך, אתה מקדם את זה. יוני, אתה יודע כאילו שהדבר הראשון שלומדים בשיעורי אזרחות פה, זה שיש לנו שלוש רשויות ושיש הפרדה ביניהם. עכשיו, אין הפרדה. אין שום הפרדה. יש רשות אחת שמתנהלת ביחד בדקולו אחד גדול, זה כבר מבינים. נכון. כולם עם כולם. עכשיו, אחד מהדברים לדוגמה שהגדרנו בחוקה, שיהיו ארבע רשויות, סליחה חמש, אני אוסיף את החמישים עוד מעט. הרשות הרביעית הופכת לרשות של המבקר. מבקר המדינה הופך להיות לרשות. רשות בעלת סמכויות ושיניים, לתת גם ביסי. כן, אבל זה משהו שהממשלה מסרבת בתוקף לתת למבקר. אנחנו פונים, אנחנו אמרנו שהחוקה קודם כל הולכת לקבל אישור של האזרחים. כשאנחנו מרצים את פרויקט החוקה ועוד מעט זה יתחיל לעשות גלים, כי אנחנו מתחילים להתכונן לכיוון, יש לנו כבר מערכות, יש לנו כבר כאילו מסמכים ויש לנו הבנה של איך אנחנו עושים את זה, אז אנחנו הולכים לעשות על זה גלים, ואנשים מתחילים לדבר על חוקה. עכשיו, ככל שאנשים ידברו על החוקה ועל הסגירה של הפרצות האלה, ויתחילו לשים לב. מודעות, אתה אומר, לעורר את זה. למודעות של איך המערכת... אם נצליח לעורר מודעות אצל האזרחים, נצליח לשנות. בדיוק, אם הם יסתכלו על הנקודות האלה ויגידו, רגע, איך זה עובד ככה, איך זה עובד ככה, איך זה עובד ככה, זה לא יעבוד ככה, אם יהיה דרך אחרת, אנחנו צריכים להגיד, הנה, תשמעו, יש דרך אחרת, צריך להתנהל ככה, צריכה להיות הפרדה מסודרת, צריכה להיות הפרדה מסודרת, צריך להיות... ברגע שיעורי אזרחות בארץ. לגמרי. ושינמתם לבניך ודיברת בם. ודיברתם בם יומה ולילה. אני לא צוחק. אני גם לא, אני משומע שזה לא. ככל שנלמד את הציבור אזרחות... מי כמוני אמור לדעת את זה? אם הציבור ילמד שעה אזרחות ביום, ביום, בדיוק. שעה, יתעסק שעה באזרחות, הוא יחסוך חמש שעות עבודה ביום. שעה באזרחות ושעה בכלכלה. לדעת לנהל את הכסף שלו. אני לא, באמת, שעה ביום יתעסק הציבור באזרחות, הוא יחסוך ארבע שעות עבודה. יש לי שאלה לקראת סיום, נכון? אנחנו לקראת סיום הרעיון. בגדול, אתה רואה את הממשלה כוועד בית, או ממשלה כמנהיגים לדרך? קודם מה כל... הרי, איך אתם מסתכלים על זה במפלגה? קודם כל, מנהיגים זה דור עבר. כולם מנהיגים. מיוחד אצלנו 50 מפלגות על 120 נבחרים. אז אנחנו מסתכלים על עובדי ציבור. אנחנו צריכים נבחרי ציבור שהם באים לשרת את הציבור. שכחנו את זה, יש לנו מנהיגים שאנחנו מכתירים. מה עם התפקידם לשרת ציבור? עכשיו, מה זה לשרת ציבור? לשרת ציבור זה לעשות את דברו. עכשיו, אם יש דרך להבין מה הציבור רוצה, שזה כלים של מערכות של דמוקרטיה ישירה, כמו שיש אצלנו, שבנו, שמשתמשים בהם בעולם. אתה יודע שהיום אזרחי מדריד, 4 מיליון, קובעים מה, מה, מה התקציב של מדריד יהיה? מעולה. וזה לא רק במדריד. אני מגנה בהם. אתה יודע מה, אני עובר למדריד. איטליה, איטליה זה, איטליה 5-star זכתה בבחירות. יש היום שר לדמוקרטיה ישירה, תסתכל מה קורה עכשיו, אתה יודע, אתה מדבר איתי, אנשים מדברים איתי, מה עם השחיתות, מה עם השחיתות בוחרת. איך אני יכול לדעת את זה, אם לא מראים לי את זה בטלוויזיה? תסתכל מה קרה באיטליה. הם לא רוצים שאני יודע מה קרה באיטליה, בשביל זה אתה באת לפה. עכשיו באיטליה, עכשיו יש את האפודים הצהובים מצרפת, מדברים איתנו שם, גם הם מסתכלים על החוקה שאנחנו כותבים פה, והם מדברים על דמוקרטיה ישירה. עכשיו באיטליה, לדוגמה, הם נכנסו שם, יום אחד החליטו להוריד את המאפיה. 70 בתי אב של המאפיות, על הבוקר התיישבה אצלם המשטרה, הוציאו אותם מהבתים על הבוקר. הם החליטו לנקות את משרד הבריאות שהיה נגוע בשחיתות. 30 מהבחירים של משרד הבריאות נוקו ובום. עכשיו... למה שיש לך את הכוח של העם? כשהעם עומד אחריך. תחשוב שאם יש מנהיג שרוצה לנקות פה את המדינה... אדם המטריד שוטר שמגיע אליך ומגיע בשביל לעצור אותך? אני לא מדבר על זה שעקב אחריך וריגל אחריך. שוטר שבא לעצור אותך, כי אמרו לו לעצור אותך, מה שמטריד אותו זה לא אם אתה חטאת או לא חטאת, זה בכלל לא מעניין אותו, מבחינתו כן חטאת, לא חטאת, זה אותו דבר, מה שמעניין אותו, היום של התלוש משכורת והפנסיה שלו, הוא יודע שאם הוא מחובר לעתינים של המלך, הוא מקבל משכורת טובה מהמלך, ותאמין לי כמה שיפקו, אני אומר לך, שוטרים מקבלים משכורות נהדרות, יש להם פנסיות כמו שצריך, הם אפילו לא צריכים לעבוד ולהוכיח כלום, וברגע שהם יוצרים אותך, הוא חושב רק על איך הוא שומר על המשכורת שלו. זה לא השוטר. זה לא השוטר. הציבור צריך לדעת שהמשכורת שלו מגיע מה. אם אתה ראש ממשלה מחר, אם אתה ראש ממשלה מחר, אני מבטיח לך... זורק את כולם. אני מבטיח לך... כולם הולכים הביתה. מי זה כולם? מה עם המאפיה? מה עם המאפיה בארץ?
ניסחו עם הדגים, לדעתי. אתה, ראש ממשלה. כן, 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 ניסחו עם הדגים. תוך יומיים באים אליך וכאילו מחסלים אותך מפה ונשאר. ינסו. רגע, הבדל... אם יהיה לי שוברי ראש שידעו שהתפקיד שלי זה לעזור לעם, ואכן אני עוזר לעם, אז הם גם ישמרו עליי. אם הם ידעו שאני מזיק להם ויקבלו משכורת צד שלישי מאיזה טייקון, אז הם יחסלו. ככה זה עובד. אז בדמוקרטיה ישירה אתה יודע איך זה עובד. אבל זה מתחיל באמונה בצדקת הדרך. בדמוקרטיה ישירה אתה יודע איך זה עובד. זה לא יוני, זה לא גיא שיכולים לבוא אליו. מה, גיא הולך מחר, זה ממשיך לעבוד. אנחנו בנינו מערכת יציבה שתלויה באנשים. זה לא יוני, זה לא גיא. הציבור בוחר. ברגע שבאיטליה הציבור בחר, זה מה שאנחנו רוצים, הממשלה צריכה לעשות. כי זה דמוקרטיה ישירה, ועכשיו, למי יבוא? נבוא לציבור, נבוא לכלל העם ונגיד לו תעשה? אבל יש לנו בעיה מרכזית. קח לדוגמה ארגון המורים. מי בוחר את הנציגים של ארגון המורים? המורים, נכון? לא התעסקתי. מי בוחר את יושב ראש לשכת עורכי הדין? גם בזה, רגע, בכל רגע, המקומות רגע, האלה? רגע, רגע, עצור. בכל המקומות האלה היה לנו דיון בנושא של בחירות, שלוש דיונים בנושא של בחירות. הייתה איזה, יש איזה שמועה שמסתובבת שהיה שחיתות בבחירות האחרונות, זיופי בחירות. הוכחות טכניות שמראים לנו דברים, איך זה נעשה וכדומה. מדובר על הבחירות הארציות, אבל למה הבחירות הארציות? מה עם כל המינויים של הרגולטורים, של שומרי הסף, של התפקידים הבחירים? אולם נכשלו. עכשיו, בתהליך הבחירות, היינו כמה דיונים שאחד התחיל מתוך הבעיות, ואז אמרנו, רגע, מה הפתרונות עכשיו? אחד מהדברים המצחיקים שכאילו, בסופו של דבר אנחנו צריכים לבוא ו... לכל תפקיד יש הרבה אנשים שיכולים להתאים. אז בנינו מנגנון שבעצם מייצר תהליך שהוא תהליך טכני שמדבר על, יש לך תקן, אתה עובר את התקן. אתה צריך לעבור רעיון ואתה עובר את התקן. בסוף אמרנו, בואו נעשה גם הגרלה. יש לנו 5 אנשים שעברו את התקן. בואו נעשה הגרלה בשביל שלא תהיה בשחיתות ביניהם. כל בן אדם יכול למלא כל תפקיד. נכון. עכשיו, זה הגיע לרמה של מחשבות בסגנונות שונים, איך נעשה זה ככה או ככה או ככה. אין לנו עדיין את הדרך שהחלטנו עליה, אנחנו עדיין בדיונים על זה, אני מודה לך. אבל כן, מודה בזה, אבל כן, אני אומר, יש דרכים שצריך וצריך לחשוב עליהם, לעשות מינוי בצורה עם כולם. ביטקוין, שמעת עליו? שמעתי על הביטקוין. יפי, ביטקוין בנוי על טכנולוגיה שלמעשה, נכון, בלוקצ'יין. והטכנולוגיה הזאת, למי שלא מבין, בשביל לפשט אותה, מדובר על הסימון של ביטחון שעובר ממחשב למחשב למחשב. זאת אומרת, בשביל לרמות, צריך להשקיע כמות אנרגיה עצומה שהיא למעשה בלתי הגיונית. עכשיו, זה הסיבה למה הביטקוין כל כך מוגן. בשביל לעשות מערכת כזאת, באמת זה לא מסובך, בעצם זה כן מסובך תוכנתית, אבל זה אפשרי. אפשר לעשות מערכת כזאת של הצבעה ובחירות, שאפשר לדעת שאפשר... לשמור על תואר בחירות, כך שאף אחד לא יכול לזייף את התוצאות. הבעיה היא שאנחנו נותנים לקומץ של אנשים שאנחנו קוראים להם נאמנים. אנחנו באמת לא יודעים מי הם, אנחנו לא מכירים אותם, אנחנו לא יודעים מי מפעיל אותם. וכשהם סופרים ואומרים לך כך וכך קולות, אתה לא יודע באמת אם זה באמת כך וכך קולות. זאת אומרת, עכשיו ברור שאף אחד לא רוצה במערכת הזאת. אז אני אומר, לדעתי, קחו את המודל של ביטקוין, תפתחו אותו, אתם צריכים עזרה, אני אעזור לכם כי יש לי את המודל. חשבתי עליו לפניך. ברמות של בלוקצ'יין? כן, ברמות של בלוקצ'יין עם מתכנתים, אני יכול לתת לך גם שמות של מתכנתים. אנחנו עובדים היום על מערכת שנקראת מערכת של רובי און ריילס, ואנחנו חושבים על הבלוקצ'יין. אנחנו גם עם השיחות עם הספרדים, הטכנולוגים הספרדים שעובדים, הם אמרו, תשמעו, ברמה של הבלוקצ'יין, שאתה מדבר על רמה של מדינה, יש לך בעיה של זיהוי. אתה צריך לעשות זיהוי של מספרי תעודת זהות ובעצם מיקומים, ואז הבלוקצ'יין לא מאפשר את זה. רגע, יש פיתוחים גם בצרפת, באוסטרליה. המפלגה האוסטרלית okay. שעובדת על פלקס, יש לנו פה טכנולוגיה שמתפתחת על ביטקוין. אני יכול להגיד שהטכנולוגיה שאנחנו מריצים היום באתר, אולי היא בין המתקדמות שיש כרגע בעולם, והיא כבדה מדי אפילו בשביל המפלגה, אבל בעוד, מכיוון שאני בא מעולם הטכנולוגיה, בעוד 3-4-5 שנים יצביעו עם האף-אף ככה, וכאילו, ברגע שהיישום המתודולוגי עובד, אני רוצה להגיד לך מתי משהו עובד ומתי משהו לא עובד, זה משהו שלמדתי ב... 50 שנותיי פה במדינת ישראל, כשיש רצון זה עובד, כשאין רצון זה לא עובד, ולראיה, כשאתה צריך לשלם לרשות המיסים, במזומן, חוב של 180 אלף שקלים, זה התפרסם שבוע שעבר, מסתבר שמוצאים דרך. אבל אם אתה צריך לקבל מהמדינה, הם פורסים לך את זה לתשלומים. דוגמה, המערכת הזאת למניעת תאונות של החברות, איי-וואקס וכדומה. אז הם נותנים לך הנחה של 750 שקל בשנה הראשונה במס, ועוד 750 שקל הנחה בשנה השנייה, ובשנה השלישית עוד 150 שקלים, ואז הנה קיבלת הנחה של 1,550 שקלים בביטוח של הרכב. כשהמדינה מקבלת כסף,
זה במזומן, או כשהיא נותנת לך כסף, זה באשראי. זה צריך ללמד אותך. ואת המפלגה שלכם. אני לא צריך שתלמד. אם יש רצון, אפשר לעשות כל דבר ממוחשב, ואין שום בעיה. אני לא צריך לקבל כסף, יש מערכות ממוחשבות, לא אכפת להם ממי לקבל. יוני, צריך לתת, אתה צריך להגיד. לא צריך שתלמד אותי. אני יכול להגיד גם שרוב הציבור שנמצא פה לא צריך שילמד אותי מה לעשות בחקלאות, בדיור, בתחבורה, בחינוך. מה שצריכים לעשות... אבל זה בדיוק הרעיון שלכם. כן, שהציבור כן יתערב, כן יצא לעזרה. מה שצריכים לעשות, זה פשוט להיכנס לאתר שלנו, לעבור למערכת ההצבעות, להוסיף הצעה לטובת הדבר הזה, ולהצביע, ולגרום לאנשים להצביע עליה, וההצעות הטובות עולות למעלה. עכשיו, כמוך, פונים אליי, אתה יודע מה? פונים אליי כל יום, תשמע, גיא, צריך להריץ את זה ואת זה ואת זה ואת זה. עכשיו, כאילו, בהתחלה גם פנו, יש לנו גם כסף, בואו נכניס כסף. אתה יודע מה אני אומר להם? לכולם התשובה היא זהה. יש מערכת, תעלו למערכת, אם ההצעה טובה, אני גם אתמוך בכם. אני אצביע בעד אם ההצעה טובה, אבל אני אקרא אותה, אני רוצה לראות שהיא טובה. אם יש לך הצעה כזאת, אל תספר לי את זה עכשיו בשידור, תלך למערכת ותעלה אותה. תקציב המדינה. כן. מה הוא? 400 ומשהו מיליארד עכשיו, וזה עולה... ולפני 10 שנים כמה היום? פחות מ-300, 250. פחות מחצי. 250 מיליארד, לדעתי. מה צריך לעשות תקציב המדינה לפי השיטה שלכם? צריך להעלות מיסים, צריך להוריד מיסים. זו שיחה ארוכה, בנושא של תקציב המדינה. אז אני אוותר לך. כי אם אני עכשיו אפרוס את הנושא הכלי על השולחן... אבל אני צריך להתחייב לחזור לפה מתישהו לפני הבחירות, לעוד רעיון נוסף עם תשובות. אני אגיד לך באיזה כלכלה אני מאמין בגדול. בכלכלת שפע. אם תיקח 20-30 שנה קדימה, 70% מהמשרות לא קיימות. היום מתחילים לחשוב על חלוקה של כספים לציבור. עכשיו, זה ברמה שזה כבר עולה בדיונים רציניים, בפרלמנטים בעולם. גם בשוויץ, לדוגמה, כאילו... תסביר, אבל אני לא חושב שכל הצופים מבינים, כי אני בטוח שהרוב לא מבינים. הטכנולוגיה מוציאה בעצם את העובד החוצה מהמפעל. נכון, ולכן יש פחות מקומות תעסוקה, ויש אנשים שסובלים מהאבטלה, ובמדינת ישראל פשוט מתעלמים מזה, אומרים לך, לך תגנוב, אם אין לך כסף. מה ההצעה? בעולם מבינים שזה מה שקורה, ולכן... אז ההצעה היא לעבור לכלכלת שפע. כלכלת שפע זה אומר לפזר את המערכות של הייצור שאמרתי, המערכות הבסיסיות של הכלכלה זה אנרגיה, מים, חקלאות, דיור, תחבורה. משאבי האנוש, זה העבדים של אז ומשאבי האנוש שלנו, זה היה תמיד, מאז ומעולם, משחר ימי ההיסטוריה. אנרגיה, מים, חקלאות, דיור, תחבורה, משאבי אנוש והשיטה הכלכלית. זה מה שניהל את העולם. אנרגיה, בתקופת האבן, זה היה המדורה שהם בישקו, היום זה הגז אצלנו, הפחם. חקלאות, זה האוכל, מים, זה ברור לך. דיור, זה איפה גרים, בזמנו גרו באוהל, היום גרים, כאילו... בקופסאות האלה, שאנחנו מכירים. מה שהיה פעם דבר מובן מאליו, באופן יחסי כמובן, היום זה יקר לפחות, הרבה יותר מדלק. השרשרת מתחילה באנרגיה, אם אנחנו משחררים את המצב של האנרגיה, העלות של האנרגיה לציבור בשנה, אף אחד לא סופר, אתה מדבר על 400 מיליארד. 100 ומשהו מיליארד שקל בשנה, עלות האנרגיה שלנו. כן, אבל העלות המשפחתית לאנרגיה היא עצומה. אני מדבר על הרמה הארצית, 100 ומשהו מיליארד הציבור מוציא על אנרגיה בשנה. אנרגיה. זה חשמל פרטי, חשמל מסחרי, חשמל ציבורי, רכבים. דלק, יפה. רכבים ותחבורה. עכשיו, כשאני מסתכל על 100 ומשהו מיליארד, אם אתה מצליח להוריד את ההוצאה הזאת... ב-50%. ב-50%. ובקלות אפשר להוריד אותם. ואתה יודע מה? היום הגז שלנו, אנחנו משלמים עליו יותר יקר ממה ש... זה אבסורד, הגז זה אבסורד. אבל זה נובע ממנגנון ציבורי רעב ותאב, שאין לנו שום שליטה על המשכורות שלו, כי מהימים שאנחנו מכירים את מדינת ישראל הישנה והטובה של שנות ה-70-80, זה נגמר. היום חגיגות השכר במגזר הציבורי מטורפות. זאת אומרת, המלך, על מנת לדאוג לנתינים שלו, הוא צריך צוות חזק שיעזור לו לשלוט בעם, אז הוא מפנק אותם במשכורות. השלומיאליות שקורית במדינה פה, וזה לא השלומיאליות של הממשל, זה השלומיאליות של האזרחים שוויתרו על החירות שלהם ועל, ועל האמונה שהם יכולים לקבל יותר טוב. אין לי מה לבוא לשלטון, השלטון עושה את מה שנראה לו, אנחנו צריכים להסתכל על עצמנו בתור אזרחים. אנחנו בתור אזרחים, איפשהו מקרו אותנו לאח הגדול, לסבתא הקטנה, לטבחת הבא ולזמר ה... אני פותח, לא משנה איזה ערוץ תפתח, זה תוכניות ריאליטי מהבוקר עד הערב. נכון, כדי להשכיח מאיתנו את הנושא האמיתי. אנחנו, הנושא האמיתי איפשהו, הציבור מתרחק ממנו ומרחיקים אותו ממנו. נתנו לנו לחם ושעשועים ושכחנו מהצרות האמיתיות. אני רוצה, בבקשה, לשאול אותך ממש לקראת סיום.
אתה חייב, לדעתי, להעביר מסר לצופים שלנו בבית. הם חייבים לדעת למה כן לשים את הקול שלנו, למה כן להצביע למפלגת כל העם. יש לך זמן כמה שתרצה, תשכנע אותם ונסגור את השידור. אותי שכנעת. שכנעתי אותך? שכנעתי. אני, אין לי מה לשכנע, אני אגיד שזה עניין של זמן. אני אספר סיפור שקרה לי, אני הייתי... הקמתי את הקורסים הראשונים של האינטרנט בארץ, בג'ון ברייס, מנהלי רשתות, זה קורס שהמצאנו בזמנו, והקורסים הראשונים של האינטרנט היו מפתחים אז בזמנו אתרים של 4 עמודים ב-$100,000 אתר. זה היה בזמנו בשנת, תיקח אחורה, 1990, ולפני 20 ומשהו שנה אני הייתי מרצה בג'ון ברייס, והיה לי שקף אחד בקורס של הוויבמאסטרים שהייתי מעביר, העתיד של האינטרנט. בעתיד של האינטרנט הייתי כותב, ובעתיד כולכם תקנו באינטרנט, הלימודים יהיו באינטרנט, הבנקים יהיו באינטרנט, ואנשים היו מסתכלים עליי ואומרים, אני הוציא את הכרטיס אשראי שלי באינטרנט, השתגעת? זה היו התגובות. עכשיו הייתי אומר לך... רע שלי אין כרטיס אשראי. אבל אלה התגובות היו חשבו. אני לא רוצה כרטיס אשראי. בסדר, אבל בזמנו זה מה שחשבו. אני יודע. עכשיו אני יכול להגיד לך שזה עניין של זמן, למה? כי אם את הבנקים שמו באינטרנט, ההליך הדמוקרטי הוא הרבה יותר פשוט לפיתוח. ההליך הדמוקרטי כבר אפשר להסתכל באתר שלנו, אפשר לעשות את זה אונליין. וברגע שהציבור יבין שאפשר לייתר את כל המערכת השמנה הזאת ולעבור למשהו שבעצם הציבור יכול לעשות את זה בקלות, בכיף גם, אז זה לא עניין של... אם זה יקרה או לא יקרה, זה עניין של זמן, כי אם לא בבחירות האלה, בבחירות הבאות, ואם לא בבחירות הבאות, בבחירות אחר כן. ואם זה הקהילה... לא יקרה בטוב, זה יקרה ברע. אם זה לא יקרה בטוב, זה יקרה ברע, כי ככל שעוברות השנים, יותר אנשים חושבים כמוך וכמוני. יותר אנשים חושבים שרק רגע, יש פה משהו מקולקל בשיטה. השיטה הזאת, במקום לבוא ולהיטיב איתנו, שאנחנו נאמנים לה. אנחנו הולכים לצבא בשבילה. אנחנו מקריבים את ילדינו בשבילה. והשיטה הזאת, במקום לעזור לנו, היא רק מחריבה את חיינו. אני מאמין, לכן אני ממש אני מאמין שיש כבר איזה, יש כבר איזה מפלגה שתיים שמשכפלות אותנו בהתחלה, נכון. חשבו שאנחנו עזועים. נכון. יש כבר איזה מפלגה שתיים שמתחילות לשכפל את מה שאנחנו עושים, כאילו. אני מאמין שאתה יודע שיום את כל הוויכוח בני נגד נכון. בנימין. גנץ ולפיד, אנחנו דיברנו עליהם לפני, אולי תגיד לנו מה דעתך בנושא. על גנץ ולפיד? כן. קודם כל גנץ יצא מה זה חמוד. אני אומר, בכנות, יצא חמודי, כאילו, עלה פעם ראשונה, אני ראיתי אותו בנאום, כאילו, בדיעבד, כן. אני לא ראיתי את ה... יחסית לאחרים שכל הזמן... זה היה מצחיק, הוא השמיץ את כולם בצורה מאוד, מאוד בצורה ממלכתית. בצורה שווה, כן. בצורה ממלכתית נורא. אבל גנץ? אבל עדיין, גנץ, לפיד, ביבי, כולם עובדים באותה שיטה, באותה דרך, מקובעים, ונותנים חשבון. לגבי גנץ, אני מסכים איתך, כי גנץ אמר, בלי בושה, שהוא מוכן להקריב חיילים, כדי לשמור על אזרחים של מדינת אויב, לכאורה אזרחים, אפשר להתבקר לא, על לא, זה, אבל... לא, לא, נכנס, לא, לא, אני אומר, זה לא נכון. זה מה שהוא אמר. אני לא חושב שזה נכון. הוא אמר שלא יורים... אני לא נכנס להשמצות, לא על גנץ, לא על ביפי, לא על אף אחד, לא מעניינים אותי. לגבי לפיד, מה יש לך להגיד על לפיד? אני... או למה לא להצביע לגנץ? תראה, אם הוא כזה נחמד, כמו שאתה אומר, אולי נצביע לגנץ. אני שם את כולם, יש שתי סוגי מפלגות היום בכנסת. מפלגות שעושות דמוקרטיה לכאורה, הפריימריז. כולם דמוקרטיה לכאורה, אני יכול להרגיש. והשניות זה דיקטטורה. שזה כחלון לפיד, כחלון לפיד גנץ, מי שקובע, כאילו אחד קובע מי האנשים. מה קורה? נכון. אז יש לנו שתי סוגי מפלגות, ויש לנו את המפלגות הסקטוריאליות בינינו. המפלגות הכי, שעובדות הכי טוב, זה הבית היהודי והדתיים. אני שם את הערבים בצד, כי גם הם לא מייצגים את המגזר שלהם. הבית היהודי והדתיים מייצגים את המגזר שלהם. הם מייצגים את המגזר ומה שהמגזר רוצה, אז אני אומר להם, וואלה, זה כבוד, רספקט. יכול להיות שהדעות שלהם שונות לגמרי מה שאני חושב. אבל הם מייצגו את המגזר שלהם, מנסות לעשות את זה באמונה, במה שהם רוצים. עכשיו, כל המפלגות האחרות, אם זה דמוקרטיות, אם זה מפלגות של שליט יחיד, זה מפלגות של דור ישן. הן צריכות לעבור, או לעבור, ולהסכים לעבוד בדמוקרטיה ישירה, כמו שאיתנו, זה תקנון, זה סדר, או להתפרק מהעולם, כי אין להם זמן. זה עניין של זמן עד שהם יעלמו. רבנות. בין דת ומדינה. אני תמיד אומר שהמאבק בין דתיים וחילונים זה אותו דבר כמו הפרד ומשול שעושים בין שמאלנים לימנים. אני, כולם אומרים בואו נעשה הפרדת דת ומדינה, ואני מסתכל למשל על האמנה של גביזון ומידן, רות גביזון והרב מידן. עכשיו הם ישבו ואמרו, מצאו פתרונות של איך לאפשר לשני הציבורים האלה לחיות ביחד. עכשיו, אני רואה את הפילוג שיש בציבור הדתי בין הקבוצות שלו, ואני רואה את הפילוג שיש בציבור החילוני בין הקבוצות שלו.
בסופו של דבר גם פה צריך לשבת ולמצוא את הפתרונות שמאפשרים לדת ולמדינה לחיות ביחד. לדעתי אפשר. מי שרוצה שיכנס ויחפש את אמנת גביזון ומידן, נותנים שם פתרונות סעיף סעיף לכל החיכוכים, לכל חילוקי הדעות שיש בין הדתיים והחילונים. גם לתחבורה ציבורית בשבת? גם לתחבורה ציבורית בשבת, ואיך היא תתנהל, יש שם הפתרון שהם נתנו. ואני אומר, אני מעדיף את דרך השיח, השיח בין המגזרים ומציאת הפתרונות, מאשר דרך, אתה יודע, בוא עכשיו נזרוק אפר אחד על השני ונהרוג אחד השני. יש לי משפחה דתית, יש לי משפחה חילונית. מה, אני ארוג אחד? מה העניין? אנחנו צריכים לגור ביחד. זה בדיוק, זה הסוד של כל דבר לכל אחד פה במדינה הזאת, אדם על כל אחד. לרוב הגדול יש משפחות דתיות ומשפחות שאינם דתיות, ואנחנו בין המשפחות מסתדרים מצוין. משום מה, כשזה מגיע למגזר הציבורי, אז מתפתחות המלחמות, וכן, כנראה שיש קומץ של אנשים שמאוד נהנה מזה שאנחנו נלחמים אחד בשני. אני מאוד רוצה להודות לך שבאת לאולפן. תודה רבה גם להצלחה פה באולפן הזה. ואני מאחל לכם שתצליחו לגעת בציבור. תודה רבה. תודה. להתראות ולילה טוב.